שלום, אני תומר. רגע לפני שאני אספר לכם על ספר הביקורים החדש שלי, אני אספר לכם קצת על עצמי. אני בוגר בצלאל במחלקה לאנימציה, כיום אני עובד בחברת הייטק, ובשנים האחרונות התמקצעתי ב-NLP. המטרה שלי בחיים היא לעזור לאנשים לחיות חיים שמחים וטובים יותר. קרה לכם פעם שהילד שלכם בא אליכם עם איזושהי בעיה, ולא ידעתם איך לעזור לו? אז מעניין אתכם לקרוא ספר שיזכיר לכם איך יוצאים ממקומות נמוכים? מעניין אתכם לשמח את הילד שלכם? הסיפור, מה קרה בגבעה, הוא בדיוק הסיפור בשבילכם ובשביל הילדים שלכם. הסיפור מסופר על צב חכם שנפל לתוך בור עמוק ויצא ממנו בעזרת היצירתיות שלו ובעזרת חברים טובים. כמו שאתם כבר מבינים, הסיפור הוא מטאפורה על החיים שלנו. מחקרים שנעשו גילו שאנשים שמחים הם אנשים שמוקפים בחברים טובים ויודעים ליצור קשרים חברתיים. והספר בדיוק עוסק בדבר הזה. עבור ילדיכם זהו ספר קליל, מבדח וכיפי, שיוטט ללא מודע שלהם על חשיבות חברים בחיים ועוד מסרים מאוד מאוד חשובים לחיים שלהם. ועבורכם זה אולי יזכיר לכם להתקשר לחבר טוב שהרבה זמן לא דיברתם איתו. איזה כיף. הסיפור כתוב בצורה זורמת עם חרוזים ממש כמו שיר. אני יודע שכל אחד מכם היה רוצה ספר כזה בבית, אחד לא, ואחד לחבר הכי טוב שלו. אז זאת הזדמנות מצוינת להזמין את הספר במחיר מיוחד. עבורכם זו צעד קטן, ועבורי זה האפשרות להוציא את הספר הזה לעולם ולשמח ילדים. בהמשך אני אוציא ספרים נוספים בסדרה שכל אחד יעסוק בבעיה אחרת, ויעזור לילדים להתחבר למקומות המשאביים שלהם, החזקים שלהם, לעוצמות שלהם. כי הילדים שלנו צריכים להיות חזקים, טובים ושמחים. זאת ההזדמנות בשבילכם להיות שותפים, להביא לעולם משהו טוב. אני מזמין אתכם להיות השותפים שלי. תודה רבה. בפרטים של הסרטון הזה למטה יש לינק. הוא יוביל אתכם למקום שבו אני מאפשר לאנשים לרכוש את הספר ולהזמין אותו במחיר מאוד מאוד מיוחד. תהיו שותפים שלי. תודה רבה לכם.